נועם, אנחנו מתחילים איתך, היום משוחח ראש הממשלה בנימין נתניהו עם הנשיא פוטין, ושניהם דנים באיום האיראני. כן, השיח הזה בימים האחרונים, גם בפגישות של נתניהו עם שר ההגנה הרוסי, וגם של ליברמן, וגם השיחות עם רוסיה באופן ישיר, כל העניין הזה נועד כדי לשים על השולחן את הבעיה המאוד מאוד בעייתית שלנו בגבול הצפוני, וזה התבוססות איראן בסוריה. הדבר הזה מייצר כאב ראש לא קטן למערכת הביטחון, והרבה מאוד משאבים מופנים כדי להתמודד עם הדבר הזה. כדי להבין מה המשמעות של התבוססות איראנית, זה לא רק לתת את הנשק, זה לא רק לספק את המידע, זה לא רק לשחרר לשם מיליציות שיעות וחיילים. זה בעיקר הגיבוי, הביטחון הזה שאסד מקבל בשנה האחרונה, בעיקר מאיראן, בחסות חיזבאללה שלוחם לצידו. ועכשיו הרוסים, זה, תראי, זה רק מראה את השיגורים שלו לעבר ישראל, דברים שהוא לא היה מעז לחלום עליהם לפני 5 שנים. העובדה שהוא מקבל בחזרה את השליטה בסוריה, היעד הבא אני מניח יהיה הגבול הצפוני, ושם אנחנו נראה לחימה מאוד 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 קשה, וצריך להסדיר את העניין הזה. כשרואים את ההתבססות האיראנית בגבול, שהיא במרחק של 5 קילומטר מהגבול, משהו שאם אתה הולך היום לקונטרה, אתה רואה את זה בעיניים. כן. אפילו בטלפון עם עדשה טובה. הדבר הזה מביא את מערכת הביטחון למצב שהיא באה ואומרת ראש הממשלה, יש פה איום וצריך להתמודד איתו, והאיום הזה פותח את מה שאנחנו פרסמנו פה אתמול בערב, את אותו אזור ביטחון שיורחב מ5 ל-15 קילומטרים, שם ישראל תקבל מנדט לעשות כל מה שהיא צריכה לעשות כדי לשמור על הביטחון שלנו. כן, בהחלט החלטה חשובה.